ואני נתקל ב-40,000 תלמידים שיושבים בשמש, בחום, בעמק הבכה, ואני מנסה לתת להם, אני לא בא להתגאות על מה עשינו, איך ירינו וכמה מהר פגענו, לא זה העניין. אני רוצה להעביר להם את החוויה הזו של המסירות, של החזקת הדגל של מדינת ישראל מונף, וזאת, זה מה שאני מנסה להעביר להם, להעביר להם את החוויה. הם לא יזכרו, לא חשוב הסיפור, חשוב הוא המסירות, של איזה דור מסוים שהיה מוכן לתת ונתן, ונתן למען המדינה, ולומר להם, כמו שאמר קהלת, דור הולך ודור בא והארץ לעולם עומדת. ואני אומר להם, אני מפרש, תקשיבו לי למושג הזה, מה ששלמה המלך אמר, אנחנו שומרים על המדינה בתורנות, והתורנות שלכם מגיעה, ואתם נקראים תוך חצי שנה, שנה, להחזיק את הדגל של המדינה, ואם תפתחו את היד והדגל ייפול, לא תהיה פה מדינה, אתם צריכים להבין, לא נגמרו פה המלחמות, זה לא משנה איזה דעות יש לכם, ימין, השמאל, זה בכלל לא חשוב לי, זה בכלל לא חשוב,